זוהרה אלפסיה, זמרת החצר אצל מוחמד החמישי, ברבת, במרוק. אומרים עליה שכאשר שרה, לחמו חיילים בסכינים לפלס דרך בהמון. להגיע אל שולי שמלתה, לנשק את קצות אצבעותיה, לשים כסף ריאה לאות תודה. זוהר אלפסיה. היום ניתן למצוא אותה באשקלון, עתיקות ג' ליד לשכת הסעד. ריח שיערים של קופסאות סרדינים על שולחן מתנודד בין שלוש רגליים. שתיכי מלך מרהיבים, מרובבים על מיטת סוכנות. וחלוק בוקר בהוי, שעות במראה, בצבעי איפור זולים. כשהיא אומרת, מוחמד החמישי, אישון עינינו. אינך מבין ברגע הראשון. זוהר אלפסי הכל צרוד, לב צלול, ועיניים שבעות אהבה.